האם התבוננתם בטיפת הגשם? שאל פעם הפילוסוף קרישנמורטי. טיפת הגשם מכילה את הגשם כולו, את הנהר כולו, את האוקיינוס כולו. כך גם האדם, אני האנושות כולה. האם ייתכן מצב כזה, מצב תודעתי שבו אני האנושות כולה? נכון כי במצב של חסר ושל תחרות, העדפה אישית תהיה לשארי קרבה וחברים, אבל ממש עכשיו, בכניסה לעידן של שפע, התודעה נפתחת ספירלית, מה שזה אומר שאנחנו צריכים ללמוד כבר עכשיו להיפתח כיחידים וכחברה, לנהל את עצמנו ולצאת מתודעת החסר והתחרות, ולהתחיל להתרגל לשתף פעולה, להמציא דרכים. לשתף פעולה. דוגמה לכך כבר הזכרתי בסרטון קודם, עסקים חברתיים דמוקרטיים בהם, העובדים הם גם בעלי המניות. ובהתפתחות האבולוציונית של עסקים דמוקרטיים יש ארגוני DAO, Decentralized Autonomous Organizations. זה ארגונים אוטונומיים מבוזרים. מה שזה אומר כי באמצעות הסכמים חכמים, AI, בינה מלאכותית, מותאמים אישית, אנחנו נאפשר לרעיונות לזרום בחופשיות, וכך כל אחד יתוגמל על העשייה שלו בצורה יותר צודקת וישרה. זה בעצם מאפשר לנו לשים את האמון בצד, כי יש את האמון במערכת, אנחנו יודעים שהיא מאפשרת לנו להשקיע ולהיות מתוגמלים בהתאם. אז תזכרו, אפשר לשנות, אפשר להשתנות, ואפשר שיהיה טוב יותר לכולם.